לעבוד במד"א זה לא מה שאני עושה לפרנסתי, זה מה שאני. זה חלק מהזהות שלי. היא עבודה שהיא באמת עבודה של 24/7. עבודה מלווה אותי כל הזמן, כמו את כמעט כולנו כאן. בזמן אמת לא מרגישים הבדל בין גבר לאישה, כולנו ביחד. כאישה, אני חושבת שיש בזה את הפלוס של החיבוק האימהי, האהבה והחברות. כאישה וכעובדת וכמנהלת בארגון, אני מאוד מודעת למשחק הבלתי פוסק הזה והצורך בלהטוטים כמעט, כדי שכל אחת מהעובדות שלנו גם תמלא את תפקידה המקצועי ברמה המאוד גבוהה הנדרשת, וגם תמלא את תפקידה או את תפקידנו כנשים, כבנות, כאימהות, חלקנו סבתות. אני רואה את עצמי עושה את העבודה שלי אחרת לגמרי. היום, כשאני אימא, יש לנו בבית 8 ילדים, למאשר כשהייתי רווקה. היום, כשאני עונה לשיחת 101 ועל הקו אימא, אני יכולה להזדהות איתה בצורה הרבה יותר טובה ולהגיב גם בצורה הרבה יותר יעילה. אני מסוגלת להגיד לה מה לעשות, אבל מצד שני גם להבין מה עובר עליה ולדבר איתה בנימה הנכונה שתגרום לה להירגע ולעשות את מה שאני אומרת. לימד, המטרה שלי הייתה לעזור לאנשים שאני מרגישה שאני חלק מהם, כי אני חושבת שאני ממשיכה בתחום הזה בעתיד. אני רואה את הנוער כעתיד של מגן דוד אדום. אני מאוד משתדלת להיות להם כאימא. הם עוטפים את החיים שלי הרבה מאוד. כאישה, אני מרגישה שהחיבור לילדים הוא קצת יותר טוב. אין מה לעשות, נשים הן יותר רגישות ויותר עוטפות. אז כשהילדים שלי שואלים אותי, אמא, למה את לא איתנו בערב שבת? ומה שאני מסבירה להם, שאני יוצאת בערב שבת או בשבת מהבית ואני לא נמצאת איתכם בקידוש, כי מישהו צריך אותי. אני חושבת שזה נותן להם המון כאנשים לדעת לגבי החשיבות של מידת הנתינה, כמה זה חשוב לחיים. ואני גאה לעשות את זה, ואני גאה בחברים שלי שעושים את זה שבת שבת, יום, לילה, גשם. בכל שלב של העבודה, גם ברגיעה, גם בשעת חירום, בכל תנאי ותנאי, ההתייצבות של כל אנשים הייתה מלאה. העבודה היא מדהימה, והנתינה והדרישות המקצועיות, הן כנשים והן כבעלות מקצוע, היא פשוט יוצאת מגדר הרגיל. יקירותיי כולן, עובדות ומתנדבות מגן דוד אדום והגמלאיות שלנו, אני מברך אתכם ביום חגכם. בשבילי כל יום אישה הוא יום חג. הוא יום בו אנחנו מציינים את עשייתן ואת פועלן של אנשים במדינת ישראל, אבל בעיקר במד"א. ללא הפעילות המיוחדת שלכם, ללא העשייה שלכם, ללא הדגשים שלכם, ספק אם הארגון הזה היה יכול להתקיים. אני רואה אתכן בתפקידים בכירים, בבנק אדם ובמחלקות כוח אדם לדורותיהן, באמבולנסים, בניידות טיפול נמרץ, בהדרכות. בכל מקום שמגן דוד אדום פוסע ופועל, אתן שם. אתן שם בזכות העשייה שלכם, בזכות המקצועיות שלכם, בזכות האיכות שלכם. אתם הבאתם את מגן דוד אדום להישגים, ואתם שותפות אמיתיות לעשייה בתוך הארגון, בתוך מד"א. ואני מברך אתכם. אני מבטיח להמשיך ולחזק את מעמד הנשים בתוך הארגון. אני מחויב לכך. זה חלק מהמדיניות שהובלנו אותה בשנים האחרונות, ואנחנו נמשיך ונקיים אותה וניישם אותה הלכה למעשה גם בשנים הבאות. שו ברכה להמשך התחזקות, לעשייה נאותה, להפגנת העצמאות שלכם בעשייה, ברוח ההתנדבות ובפעילות המבורכת של הצלת חיים במגן דוד אדום ובמדינת ישראל. שו ברכה.